שלום כולם, כאן ניה בועז פיילר, מה שלומכם, מה שלומכן? עוד שבוע של קורונה, שבוע עוצמתי, שבוע סוער, שאנחנו במרכזו, אבל שבוע שבו אנחנו נתחיל לנוע מהבעיות אל הפתרונות. מלהסתכל לאחור על להביט קדימה. במובן הזה, טוב הדבר. יש לנו המון מעברים חשובים השבוע. בואו נתחיל לדבר עליהם, כי ייקח לנו זמן להסביר כל אחד מהם. קודם כל, שבתאי עובר ביום ראשון השבוע, למזל דלי, לשנתיים הקרובות. הוא עוד יחזור למזל גדי וישוב למזל דלי, אבל אנחנו מקבלים טעימה בעצם מהיותו בדלי החל מיום ראשון, וזה מסמל הרבה את הצורך בפתרונות, את הצורך בשדרוג, את הצורך בשדרוג המערכת, בשדרוג החוקים, בשדרוג השלטון, בשדרוג השיטה. יש כאן חוקים שבתאי חדשים, אורנוס, משודרגים, מתקדמים יותר, שצריכים להיעקף. זהו שילוב שיכול להיות מאוד קר, מאוד הגיוני, מאוד רציונלי, בלי טיפת רגש, בלי טיפת לב, וכאן הסכנה הגדולה שלו. ברגע שהבנו איזשהו רעיון, אנחנו פועלים על פיו, מבלי לערב את הלב והרגש בו. וכאן צריך להיזהר לא להתנתק מהחום האנושי בשנתיים הקרובות. לא לתת לשלטונות, לא לתת לחוקים, לא לתת לשפיטה, לא לתת לעצמנו. לשכוח מי אנחנו, לשכוח מה אנחנו. יש פה צורך הרבה יותר גדול במעבר מאותו שבתאי שהיה בגדי, ומדבר על ערכים שלטוניים, מסורתיים, שמרניים, פטריארכליים, להקניית החוק לאנושות, לבני האדם, דלי, לחברה, דלי, בעצם לעשות את כולם שווים, כולם מילים של מזל דלי. ולהתקדם אל חברה שהיא מתקדמת ונאורה יותר באיזשהו אופן. רק הדרך לשם, או בוא נגיד המטרה הזאת, לא מקדשת את האמצעים. אם הייתה טעות לאורך ההיסטוריה שממשלים שרצו לקדם אג'נדה אוטופית עשו, אז שהם חשבו שבשם אותה אוטופיה מותר להם להיות מפלצות. ואני לא דואגת. אנחנו לא ניתן לזה לקרות. כל פעם כשאני מסתכלת על הזמנים האלה, שבהם יש אסון, שבהם יש טרגדיה, אני מתאהבת מחדש בבני האדם, בחום האנושי, בעזרה ההדדית, בסימפתיה. אני זוכרת כשהייתי בספטמבר 11 במנהטן, ניו יורק, כשקרסו התאומים, וראיתי את העיר ניו יורק, קצת כמו שאנחנו רואים את העולם עכשיו משתנה, ראיתי את העיר ניו יורק משתנה ונסגרת. אנשים תופסים בעצם מה קורה ומשתנים כתוצאה מזה, וניו יורק מעולם לא שווה להיות אותה ניו יורק שלפני נפילת התאומים. ובמובנים רבים היא נהייתה עיר טובה, חמה, מלכדת, הרבה יותר. כמובן שבמערכת קפיטל ליברלית, כפי שאנחנו יודעים שקיימת בארצות הברית, הערכים האלה נשחקים עם הזמן. אולם היו שם צנות שאני לא אשכח לעולם, שבחיים לא היו יכולות, צנות של אחווה בין אנשים זרים, שבחיים לא היו יכולות להתקיים ללא הטראומה שאירעה. גם כאן, גם במקרה הנוכחי, העולם חווה טראומה שתביא אותנו באופן מואץ יותר ממה שאני ואתן יכולנו לעשות אי פעם,
לתובנה של החשיבות של עזרה הדדית, של אהבה, של קרבה, של ערבות הדדית, של קהילתיות, של אחדות, שכולנו באותה סירה, ולהבין כמה אנחנו שבירים, כמה צריך לדאוג פה לתקן ולרפא ולקחת אחריות. התהליך הזה שקורה עכשיו של הפאוזה, שפתאום אנחנו מבינים שהמתכון הזה שמכרו לנו, שאם תצאו לעבודה יהיה לכם את מה שאתם צריכים. רגע, אבל מה עושים כשאי אפשר לצאת לעבודה? מתים? זה כבר לא מתאים לסולם הערכים שלנו. צריך למצוא פתרון. המוח מתחיל לעבוד. הרצונות מתחילים להתהוות. והנה, מה שטובי האוטופים, מה שנועם חומסקי, הסוציאליסט קומוניסט, חשב שצריך לעשות, שצריך לקבל משכורת חינם מהממשלה, עושה פתאום דונלד טראמפ, בגין מביא שלום, מי היה מאמין? פתאום הכל משתנה. סליחה. סתם, סתם, שנהיה בריאים. אז העולם משתנה. מה שג'ון לנון אמר לפני 60 שנה, מהדהד, מהדהד. חישבו, אם אתם יכולים בכלל לדמיין, עולם ללא חפצים אישיים, עולם שבו אנחנו חיים באחווה אנושית, עולם שבו אין צורך בתאוות בצע או רעב. אחווה אנושית. אז במובנים האלה, עם כל הצער הגדול והסבל, שאמן ולא ייגע בנו, באף אחד מאיתנו, עם זאת, מה שאנחנו חווים, גם אם מרחוק, מרפא, מסדר, מיישר, הרבה דברים שהיו צריכים לקרות לנו כחברה אנושית, כבני אדם, ומאפשר לנו לברוא עולם חדש, חשיבה חדשה, תובנות חדשות. שבתאי קורא לשינוי ביסודות של החברה. עדכון. ביסודות של החברה, עדכון של התוכנה, הפעלה של השלד שהכל בנוי עליו. והוא מביא איתו חוסר יציבות. אל תצפו ליציבות בעניין הזה של ממשלות, משילות, חוק בעולם בשנתיים הקרובות. צפו לשדרוג. לא יציבות. זה מעבר אחד שככה רציתי לדבר עליו. מרקורי יעמוד במשושה לאורנוס באותו היום ה-22 לחודש, והוא בעצם מגדיל, מעצים את היכולת שלנו להסתכל קדימה, למצוא פתרונות חדשים שיכולים לסייע לנו להתמודד עם בעיות פיזיות קיימות. מהבחינה הזאת זה יכול להיות חדשות טובות במובנים מדעיים. ונוס תהיה גם במשושה לנפטון. זה גם יכול להביא יצירות אדירות, אומנותיות לתוך אוויר העולם, והמון יצירתיות. ולהסתכל בכלל על עבודה, על כסף, על ערך במובנים חדשים. לצערי זה זמן שבו דברים יכולים להתפשט יותר מהר. ואנחנו צריכים להיזהר. ה-23 לחודש זה יום גם שמאדים יעמוד בצמוד לפלוטו. יום עם אינטנסיביות מאוד גדולה, כל השבוע הזה עם אינטנסיביות מאוד גדולה כתוצאה מהסטליום הזה, ממקבץ הכוכבים הזה של פלוטו ומאדים ושבתאי וצדק, שעומדים כולם ביחד. אז האינטנסיביות פה, האנרגיה פה היא מורגשת, התסכול פה הוא מורגש, תיזהרו לא לצאת על אנשים, תיזהרו לא להיות עצבניות מדי, תיזהרו שהתסכול לא יגלוש על גדותיו. זה זמן מצוין להוציא אנרגיה באופן פיזי, מיני ויצירתי. ליצור, לכתוב, לשנות,
כל הזמן לשנות, זה זמן אדיר לשינוי. ואז ביום שלישי, ה-24 לחודש, אנחנו מגיעים אל ירח חדש. תזכרו תמיד, ירח חדש, זמן של החתמה אנרגטית. מה שקורה ב-23, 24, 25 נשאר איתנו ב-29 וחצי ימים הקרובים. לכן שימו לב מה עובר בתוככם בימים האלה. וזה ירח חדש, סופר עוצמתי. הוא נמצא במרובע לדרקונים, על חירון. אם יש זמן שאנחנו צריכות להישיר מבט אל הפצע שלנו, באומץ לטפל בו ולנקות ולטפח ולרפא את עצמנו ואת העולם, זה עכשיו. תנו לעצמכם זמן להירפא. תנו לעצמכם זמן לרפא. יהיו אמיצות לשנות עכשיו. לעזוב מאחור מנהגים והתנהגויות שהן לא שייכות יותר לעתיד. זה הזמן להישאר עם פחות, אבל פחות שהוא נכון ובריא יותר. לכולנו. להתיישר ולהירפא. תהיו יותר טובים אל עצמכם, תהיו יותר נחמדים אל עצמכם ואל אחרים, יותר אדיבים, יותר רגישים. זה חשוב. יום רביעי ה-25 לחודש, השמש נצמדת אל חירון, הם במרובע לדרקונים. אם יש זמן שבו אנחנו צריכים להבין שזאת תחנה בדרך, שאם אנחנו לא עוברים בה, אנחנו לא נלך למקום שאנחנו רוצות להגיע אליו. אם אנחנו לא נהיה אמיצים ונטפל בפצע, נפסיק להסיט את המבט, לא נזרח. זמן סופר רגיש. תהיו רגישות עם עצמכם, תהיו רגישות עם אחרים. יום חמישי, יום שיכול להיות טיפה עצבני, קונפרונטואלי, יענו קצת מתעמת, יש אנרגיה מתעמתת בשמיים. לשים לב, לא לבקש יותר מדי מהאנשים, לא לרצות יותר מדי, לא להיות צומי, לא להיות נעלבים. להרגיע רוחות, דווקא ליהנות מאוכל, שתייה, חמוצים, מהנאות חושיות ביום הזה יכול להיות מצוין, גם עניינים כספיים. בתוך הבית, כמובן, יכולים להיות טובים. לסדר דברים. יום לקחת דברים קדימה יכול להיות, אבל לא להוציא את האנרגיה הזאת באופן אגרסיבי. יום שישי, יופי של יום, עם אנרגיה הרבה יותר כלילה, עם אנרגיה הרבה יותר כיפית, מצטרפת לאנרגיה הזאת, השפעה מבורכת ביום שבת ה-28 של ונוס, במשולש ליופיטר. זה זמן עם המון מזל, והמון יכולת לסיפוק. לעונג. לכן הסוף שבוע הזה צבוע בצבעים ממש של כיף, של סיפוק, של אוכל, של שתייה, של חושים, של הנאה, של כישרונות, של מוזיקה, של אמנות, של אסתטיקה. וכמובן שכל זה צריך לקרות איכשהו בבית, אז אני מאוד מציע לכם לבשל, תבשלו, תכינו אוכל טוב, תדליקו נרות, תעשו אווירה, תחגגו את זה שאתן חיות, שאין לכם קורונה, וגם אם יש לכם קורונה, תחגגו שאתם עדיין נושמות. ואין לנו שום הצהרה חתומה מאף אחד, אחד או רבים, על מתי העניין הזה מסתיים אצלנו באופן אישי. אז כל עוד אתם פה, כל עוד אתן נושמות, בואו נחגוג את זה. ובואו ניצור עולם שבו החגיגה הזאת היא ערך משמעותי, ואסור לאף גורם, ממשל, עבודה, בנקים, אף אחד אחר, לקחת מאיתנו את הזכות הזאת לחיות פה חופשיות ומאושרות. לא נהיה יותר עבדים של אף אחת ואף אחד. העולם העסקי, העולם התעסוקתי, עומד להשתנות מאוד מאוד בחמש השנים הקרובות. דיברתי על זה הרבה לפני שנתיים, כשאורנוס נכנס למזל שור, הוא 7 שנים במזל שור. הוא יישא עוד כמה שנים במזל שור, וישנה לחלוטין את איך שאנחנו מרוויחות את לחמנו, אם אפשר לומר זאת. אנחנו לקראת צמידות
בין מאדים ושבתאי בשבוע הבא, זמן של עצירה. זמן של עצירה ויכול להיות גם קצת תסכול. קיצור, זה עוד לא נגמר עד פחות או יותר הסופר ירח בשמיני באפריל. אבל אנחנו פה עכשיו בשביל לקחת את המקום שלנו, בשביל למלא את התפקידים שלנו, להבין את החשיבות שלנו כלפי כל מי שמסביבנו, ולבנות את מי שהייתן חולמות וחולמים להיות. להיות הדמות הזאת עכשיו, עבור עצמכן, עבור אחרות. שתחיו הרבה ותשגשגו, וכמובן, אני מה זה אשמח לייעוצים אישיים בזמן הזה, ולתלמידות ותלמידים דרך המחשב, דרך האינטרנט. אז יאללה, כל הפרטים בסוף הסרטון. יש מחיר מיוחד למבודדים ביתית ולסובלים מקורונה. ובכלל, זה כזה זמן של מחירים מיוחדים, לא? כדאי לכם לנצל את זה. אני פה בשבילכם. תודה שאתם משתפות, משתפים, מגיבות, מגיבים. שנחיה הרבה, שנהיה בריאות, שנשגשג. אמן.